היי, זאת שרון. הרבה מורים שואלים אותי איך אפשר להתאים את היחידות שלנו לכיתות שלהם. למשל, אם יש שאלה שהמורה לא רוצה שתופיע ביחידה, או אם יש שאלה שהמורה רוצה להוסיף. אז לשם כך, פיתחנו יכולת של עריכת יחידה, וברגע שתכירו את היכולת הזאת ותשלטו בה, תראו איך הסביבה יכולה להתאים לכיתות שלכם כמו כפפה ליד. אז בואו נראה איך עושים את זה, זה באמת באמת פשוט. אז למשל, עכשיו אני נמצאת בגזרת נחי למד א', ואני רוצה לתזמן לכיתה שלי את היחידה שנקראת פעלים מגזרת השלמים, נחי למד א', חסרי פעינון, בעצם יחידה שחוזרת על כל הנושאים שנלמדו עד כה. בתוך היחידה הזו יש שאלות שאני פחות רוצה לשאול אותן, אז אני לוחצת כאן על כפתור העריכה, אתם רואים כאן על העיפרון הקטן הזה, וכל הסביבה נצבעת בשחור. ואני מגיעה ליחידה שאני רוצה, לוחצת על שלוש נקודות, על ארוך, ועל ציור העיפרון, ומתחילה לארוך. היחידה נטענת, ואז אני פשוט יכולה לכתוב כל דבר שמתאים לי, למחוק כל דבר שאני רוצה. זה לוקח עוד שנייה. הסביבה בעצם פועלת כמו וורד, מאוד פשוט. אותן פונקציות כמו שיש בוורד פשוט, יש פה. אז נגיד, בואו נראה. בעמוד הראשון, אני מחפשת תמיד את הסימן הזה של העיפרון. ברגע שלחצתי עליו, אני פועלת כמו בוורד פשוט. נגיד, אני רוצה לכתוב להם. בהצלחה, שרון. אוקיי, אז ואני לוחצת פה על אישור. אתם רואים, ברגע שלחצתי על אישור, הוספתי את העמוד הזה. טוב, עכשיו פה יש יחידה שהיא בדיקה, ילדים צריכים לגרור את השמות, את הפעלים, כל מה שיש פה למקום הנכון, אז אני רוצה להשאיר את השאלה הזאת. ופה יש טקסט עם שאלות, גם אותה אני רוצה להשאיר. ונגיד שפה יש שאלה שהיא פתוחה, שאלה יפה מאוד, אבל כרגע אני רוצה למחוק אותה, אז שוב, אני לוחצת על כפתור העריכה, מסמנת אותה, ולוחצת על כפתור דילית, גם זה דילית, ובעצם מחקתי את השאלה, וכרגע המחשב יודע לבדוק את כל מה שיש פה לבד, כי כל היחידה מורכבת משאלות סגורות. גם פה נגיד אני רוצה למחוק את כל העמוד הזה, אז אני יכולה ללכת לפה, אתם רואים יש פה את כל העמוד. נגיד אני רוצה למחוק את כל עמוד 5, אני לוחצת פה, מחיקה. חבל כי אלה שאלות מאוד טובות, אבל לא נורא. כן, למחוק, ואז אנחנו רואים שעמוד 5 נמחק. יש לנו רק 4 עמודים. אני לוחצת על שמירה. ויכולה לתזמן את היחידה הארוכה לתלמידים שלי. זאת אומרת, אני לוחצת פה על הכפתור של העיפרון, והיחידה ארוכה כפי שבחרתי. אני לוחצת על התזמון. לימוד עצמי זה בדיפולט, כלומר, הם נכנסים לבד. עבודה ללא ציון, הם יכולים לראות את התשובות. עבודה עם ציון, הם לא רואים את התשובות. ועבודה כמבחן, תיפתח להם בשעה מסוימת, בתאריך מסוים, לפי מה שאני קובעת. אז בואו נעשה את זה כעבודה עם ציון, שמור, וזהו. בהצלחה!